תלמידים יקרים, מה שלומכם? אני מראה לכם דרך מסך המחשב שלי את עמוד 23 בחוברת, אותו תצטרכו להשלים ביום ראשון. אז אני רוצה להסביר לכם לפני העבודה. מופיע לכם פה קטע קריאה. בשלב הראשון אתם צריכים לקרוא את קטע הקריאה, ולאחריו לעבור למשימה. במשימה הזו יש משפטים שחסרה בהם מילה, ואותה אתם תצטרכו להשלים מתוך מחסן המילים. לאחר קריאת הטקסט, אתם קוראים את המילים מתוך המחסן, ועוברים למשפטים, ובודקים איזו מילה מתאימה ביותר. המשפטים האלה הם מתוך הטקסט, ולכן הם צריכים להיות תואמים. בואו נראה דוגמה של המשפט הראשון. אני של יואב. אז מה מתאים? אני של יואב? לא. אני של יואב? גם לא. עמי של יואב? או אני אבא של יואב? אז מה בדיוק מתאים? נכון, המילה אבא. אז אנחנו נכתוב בתוך השורה את המילה אבא. אני אבא של יואב. אפשר לראות שהמשפט הזה גם מופיע בקטע קריאה. אני אבא של יואב. שיהיה בהצלחה.